ניכנס יותר לעומק. מה הכוונה? עד עכשיו ראינו את הדברים היותר ויזואליים, היותר נראים, הטיפול באירועים וכו'. וזה הרכיב הראשון שלנו, שזה האקטיביטי. הוא נראה לי גם החלק היפה והקל בכל הקטע, גם הוא החלק הויזואלי בחלק שלנו. ואני חותר לכיוון הרכיבים היותר נסתרים, הרצים ברקע. ובוא נגיד ככה, בגדול, כל מה שנשאר לנו זה דברים שרצים ברקע, אוקיי? נלמד על דברים שהם לא קשורים לא לזה ולא לזה, דברים יותר אולי קשורים בחומרה, כמו מצלמה ועוד וכו', אבל הם עדיין הם מסתתרים מאחורי אחד מהאובייקטים האלה, אוקיי? כמו שירות, כדי לקבל גישה לכל רכיב חומרה, אז כמעט אני צריך שירות, אוקיי? שירות שהוא מוכן וקיים. אז אנחנו נתחיל עם הטרץ כנושא פתיחה או כהקדמה לסרוויס. אנחנו נלמד את הסרוויס. הסרוויס, אולי אני אסיק את זה בשיעור הבא, אם לא אז זה לאחרי. הסרוויס או השירות הוא האבן היסוד השנייה בחשיבותה, שזה קוד שרץ ברקע, אין לו UI, אין לסרוויס UI. כל האובייקט הזה הוא רץ ברקע. יאללה, לתת לאובייקט לרוץ במקביל, אז אני צריך עקרון של המקביליות, של בטיחות מקבילית. אז פה אנחנו צריכים לדבר על בטיחות מקבילית והשימוש בטרץ. לכן אני מקדים את השירות בנושא של הטרץ, נבין אותו, ואחר כך נתקדם לכיוון הסרוויס. אוקיי. אז לפני זה, מי פה מכיר את הנושא של הפרדים? בג'אווה או בכלליות? מי מכיר את זה גם בג'אווה, כאילו ניסיון? אוקיי, זה דומה גם בסי-שארפ, לא כל כך שונה. יש הרבה דמיון. אז הטרד, ההגדרה שלו, נתחיל עם ההגדרה, הוא רצף של פעולות, אוקיי? שרצות במקביל, שמתרצות במקביל לקוד אחר. אוקיי? זה ההגדרה של הטרד בהגדרה הכי פשוטה עולמית. אז הכוונה זה כשאני מדבר על הטרד, על קוד אחר, זה עדיין עוד טרד אחר. בג'אווה הכל רץ בטרד. אם אתה מפעיל אפליקציה, לא משנה. אם זה באנדרואיד, או אם זה בדסקטופ, או בכל תגובה אחרת, אתה מקבל thread. המערכת הווירטואלית היא מקצה thread לצורך הרצה. לכן אם יש לך main, הפעולה main של בג'אווה סטנדרטי, אז זה אומר, כשאתה מפעיל את זה, זה אומר שיש לך thread בשביל המיין הזה. מולטי-threading הוא מצב של מספר threading שרצים ביחד. ה-threading ייתכן שהם ישתתפו ויתחלקו בנתונים מסוימים. זאת אומרת, יותר מ-thread אחד יכולים לשנות נתון אחד. זה אחד המקורות של הבעיות הנפוצות בעולם של המולטי-threading. זה אחת הבעיות. בואו נגיד ככה, בהמשך ההשתלמות, היום אנחנו נראה את הבעיה הזאת, אני אדגים אותה. אני גם אתן איזושהי דוגמה גם מחיי יום יום. נכון, אוקיי, אבל אנחנו נקשר את הנושא גם בהקשר של אנדרואיד, כי גם
אני רוצה לקשר את ה-Virtual Machine שלנו וה-Threadem עם הפרוסס התהליכים שמקצה מערכת ה-Linux או ה-Unix. יש קשר שם, אוקיי? יש לנו פרוסס וזה תהליך, אוקיי? ויש לנו גם Thread. אז פה אני אקשר גם את הדברים ביחד. אני אזכיר את זה בגדול. ההתעסקות שלנו, בוא נגיד ככה, אני אגיע לסוף ההתעסקות שלנו בטרדינג, היא ברמה הבסיסית, לא נגיד בסיסית, לא הכי בסיסית, בוא נגיד הרמה הסבירה, כך שלרוב אני לא צריך לעשות תזמון בין הטרדינג, לפתור בעיית דדלוק או שיתוף נתונים, ו... בדרך כלל מי שעושה אנימציות ומשחקים הוא נתקע בבעיה הזאת, הייתי נותן בדרך כלל בהשתלמויות של המשחקים ואנימציות דגש על המלטי-טרדינג יותר ואיך לתזמן ואיך לפתור כל מיני בעיות וכל מיני שיטות, אבל בגדול אנחנו נשתמש בפרדם למטרות ספציפיות כמו הורדת קובץ, כמו ריצה במקביל ושנייה, ואנחנו גם נשתמש בטרד, בסרוויסים, בשירותים שכבר יש להם טרד מובנה, אוקיי? נשתמש בכל מיני הלכים שכבר יש להם טרד מובנה, שאתה לא רואה את הטרד בפני עצמך, אבל כבר שתול מתוך המחלקה עצמה. כן, מה הייתה השאלה? השאלה אם אקטיביטי כל אקטיביטי הוא שייך ליישום, וליישום יש לטרד אחד ויש לו פרוסס אחד. המערכת, כשאתה מריץ אפליקציה לטלפון, המערכת מקצה לו פרוסס אחד וטרד אחד, אוקיי? אם כן, אתה יזמת מתוך זה. אתה יכול להגיד שאקטיביטי מסוים, שירות מסוים ירוץ על פרוסס נפרד, על טרד נפרד. אתה לא עושה את זה, אוקיי? תלוי בצורך ובשימוש. אז איך שהסברנו שלכל אפליקציה, לכל יישום שהוא מופעל בג'אווה יש לו טרד, ומה שמאפשר את ג'אווה, איך שהערנו שבאמת ניתן לעשות עוד טרדים בנוסף לטרד העיקרי שנקרא לו גם הטרד הראשי, זה השם שיהיה לו בהמשך, הטרד הראשי או המיין טרד. אוקיי, למה אני צריך thread? לדוגמה, לפעמים אתן דוגמאות בזמן שאתה משחק או עושה משהו, אתה שומע גם מוזיקה, אוקיי? אתה רואה במשחק שלך שאתה זז, וגם יש עוד כל מיני דברים שזזו גם במקביל לתנועה שלך, אוקיי? אז יש את צורך, לא צורך לזה. אתה רוצה להוריד קובץ מהאינטרנט או להוריד חומר או לעדכן את הטוויטר שלך, או לא יודע, לעדכן את הטמפרטורה של סרוויס מסוים, וכל מיני אופציות, אבל אתה לא רוצה לתקוע, אתה לא רוצה לתקוע את האפליקציה שלך עד שהכל יורד, אתה רוצה שזה יעבוד במקביל, כשיסתיים הוא יתעדכן, אז אתה מפעיל אותו בטרד בנפרד, אוקיי? בטרד בנפרד, כך שהוא עושה את זה במקביל, ואז האפליקציה שלך ממשיכה להגיב באופן טוב וסביר. אוקיי, אז המערכת זה תרשים שמתאר פחות או יותר בפנים מה שקורה. אז המערכת עצמה יש לה מקצה לכל אפליקציה פרוסס אחד, זה מה שמתאר מההתחלה, פרוסס אחד, תהליך אחד, ובתהליך יתכנו כמה פרדים, אולי אחד, אולי יותר, אבל לפחות יש לנו אחד, ו... מי שמנהל את התהליכים, הפרוסס זה מערכת ההפעלה של היוניקס בדרך כלל, והטרדם זה גם, אם אנחנו יוצרים את טרדם אז אנחנו דואגים ליצירתם ועצירתם, אבל גם מערכת הווירטואלית וג'אווה גם יכולה להתערב בחלק מריצת הטרדם. לדוגמה, אתה כותב שהוא קוד שאמור לבצע בתדירות מסוימת של זמן, כל
דקה הוא מבצע משהו. אתה מבקש כל דקה, אבל מי שבסופו של דבר הוא נותן את הסמכות ואת הזמן להטרד לעבוד, זה מערכת ההפעלה. מי שמקצה את הזמן ומי שמבקש מהטרד לעבוד, זה מערכת ההפעלה, מערכת הווירטואלית המקרה שלנו. אוקיי, אז הם מסתכלים על כן. מה זה לקרוא את הדייקות משלו? לא, שתרדים יכולים לרוץ על אותו קוד. לא, על אותו דאטה, הם יכולים לחלוק אותו דאטה, אבל מה זה אותו קוד? קודם כל, קוד טרד יהיו קוד משלו באחד. כן, קוד משלו שהוא... כן, לכל... זה ההגדרה, לכל טרד יש קוד שרץ במקביל. עכשיו, מאותו טרד אתה יכול ליצור כמה? שם מאותו קוד, או שם קודים שונים. אותו קוד, אבל האלגוריתם אותו אלגוריתם, אותו קוד, רק כל אחד נמצא בשלב אחר. אין פה בעייתיות שיהיה להם אותו קוד. איפה הבעיה? כאשר יש להם אותו נתון, שהם משתתפים על אותו נתון. כל אחד רץ בזמן שלו. כן, נכון. אחת הדוגמאות שנראה שאתם חלק מכם מכירים, זה הבעיה של כספומה. יש לך כספומה ואתה מושך מהחשבון, ויש לך גם הוראת קבע שהיא גם צריך לדחר, ויש לך גם את הבנקאי שפתיחה עומדת שם ורוצה למשוך, ואתה צריך שלושה טרדים, אתה צריך להתזמן ביניהם. אתה רוצה באמת למשוך כסף, ואז הוא יתעדכן בהתאם, ואחר כך יתפתחו את הפעולות בהתאם, אוקיי? אז יתפנו קודם שהם, אותו קוד שרוצים במקביל, משתפים אותו נתון, אבל אין בעייתיות בהריצת קוד דומה, הבעיה בשיתוף הנתון. כאילו, הסיפור הוא כזה שאתה בעצם, אתה אומר, אוקיי, בקפומט אני רוצה לשאול אם בדק את היתרה, ראו בדק את היתרה, ואיתיים שהוא בדק את היתרה, זה כבר משל. לכן, בתוך התכנות צריך למנוע את זה, יש שיטות, אבל זה תכנות מקבילי שלא נראה לי שאתה מנוע את זה. כן, אוקיי. הטרד, אני אחלק אותו לשלושה חלקים, ה-CPU, נקרא לו ה-Virtual CPU, מה הכוונה? אם אני רוצה שטרד ירוץ במקביל, זה לכאורה שיש לי עוד CPU נוסף. למה Virtual CPU? כי בסך הכל, אנחנו יודעים, במחשב סטנדרט יש לי אולי CPU אחד, יש לי שיש להם שתיים או ארבע או יותר, אבל בכל מקרה זה מוגבל. וכשאני מריץ את thread זה לכאורה ניתן לו שהוא CPU בנפרד, שזה מערכת וירטואלית נפרדת, יש לו נתונים שה-thread עובד עליהם, ויש קוד שהוא מריץ. הקוד הזה נראה אותו בתוך, או נגיד ה-entry point שלו, הכניסה או ההתחלה שלו, תהיה בפעולה run, אוקיי? בתוך הפעולה run, שהיא חלק מהמחלקה ה-thread, שם נראה את הקוד שרץ במקביל. בוא נגיד ככה, בגדול אני לא יודע אם אתה יכול לחלק בין שני CPU. מי שאחראי על חלוקת תהליכים זה מערכת ההפעלה. כן, כן. היא עושה אופטימיזציה. אני לא, בוא נגיד ככה, לא התעסקתי במחשב עם שני CPU או ארבע, אוקיי? מבחינה טכנותית, אבל למיטב ידיעתי, מי שאחראי ולוקחת את הבלעדיות ולא נותנת לאף אחד לגעת בזה, זה מערכת ההפעלה, והיונקס עושה את זה באופן מצוין. אוקיי, בואו נראה את הקוד, אוקיי? חשוב, זה הקוד שגם תכתבו אותו כתרגול, תתרגלו אותו, אז בחלק השני, אז בואו נקרא את הקוד ביחד. יש כל מיני אופציות ליצירת ה-thread, אנחנו נראה כמעט כל האופציות, שאנחנו יכולים ליצור בהן ה-thread. האופציה הראשונה היא יורשה מהטרד, אוקיי? שימו לב, אני כתבתי לכם ומספרתי את בדיוק את השלבים שצריכים לעשות, וזה מה שיהיה לכם גם בדף העבודה. אז בהתחלה אני מבצע הורשה מהמחלקה טרד,
אוקיי? מחלקה thread יש בה את הפעולה run, אני דורס אותה, אני כותב אותה מחדש, overriding, אוקיי? אלה התכונות של המחלקה, אלה הנתונים שעובד עליהם ה-thread, ובתוך הרן אני כותב את הקוד שיעבוד במקביל. כאן יש לנו את הקוד שעובד במקביל, שיש את הקוד שנמצא בתוך הרן. בואו נקרא אותו להבין משהו, מה הוא עושה. יש לי while not stop, ו-not stop or stop הוא מתחיל בפולס, הוא מדביס את ה-CH, זה הצ'אר, בכל פעם, נקדם את I, אחרי 20 הדפסות, אוקיי? אחרי ש-I שווה 20, stop הופך להיות true, ואז ה-while נעצר. ושימו לב, כאשר הרן מסתיימת, הטרד מסתיים, אוקיי? כל עוד, לכן יש לי while, כל עוד שהרן עוד לא הסתיימה, הטרד עדיין חי, אוקיי? הטרד חי, מתי הוא מת, מתי הוא מסתיים? כאשר הרן מסתיימת, לכן אם while היא נעצרת, אז זהו, כבר הפעולה מסתיימת עד הסוף. אוקיי, מה יש לנו פה? שנבין, יש לי thread, יש לי נקודה sleep, sleep היא פעולה סטטית, sleep היא פעולה סטטית, מה? להשהיה, מה הכוונה? נכון שיש לי threads שעובדים במקביל? כדי להרגיש את המקביליות, אז אני אומר לו, אני רוצה שהthread שלי יבצע את הפעולה ומושה ל-50 מיליסקנד. היחידות פה זה מיליסקנד, אלפיות, אלפית השנייה, זה היחידה פה. והסליף 50, המערכת הפעלה מתקבלת אותה בגדר בקשה ולא חובה. מה הכוונה? אם אתה רושם פה 50, המערכת לא חייבת לעמוד בזה. היא גם לא יכולה, בדרך כלל. היא לא יכולה להבטיח לה שהיא עומדת ב-50 מיליסקנד. אולי, בוא נגיד, וסיכויים הגדולים שבאמת היא תשען 50 מיליון שניות, אבל ייתכן שזה יותר ולפעמים זה פחות. כן, בדרך כלל זה יותר. למה זה יותר? כי ייתכנו שבבת אחת פתאום, בוא נסביר, אני חושב שלכולם זה מובן, אבל בכל זאת אני רוצה לחדד, איך ה-CPU משיג את המקביליות? איך ה-CPU מקבל, או המערכת הפעלה משיגה בעזרת CPU אחד את המקביליות? זה בדיוק כאילו מה שלוקח, יש תור של כל התהליכים, תור, הם עומדים בתור, זה בדיוק כמו שאתם עומדים בתור, וה-CPU נותן את השירות שלו עכשיו לטרד הראשון, נותן לו את זה לקווטה מסוימת, אחרי שהוא מסיים, אמרנו את הקווטה שלו, הוא אמר לו תעבוד 10 מיליסקנד, בעבר, אז הוא עובר לשני, וכך הלאה, לשלישי, ואז צריך לסיים את כולם ואז חוזר על התור, אוקיי? זה לא בדיוק מה שקורה, כי יש גם עדיפיות, פרמטרים נוספים כמו עדיפיות וכולי. אז גם לוקחים את זה בחשבון את העדיפיות ומי לפני מי. אבל מה שרציתי להגיד, אם יש לי יותר threads, הסיכוי שהthread שלי שביקשתי שימתין 50 מיליסקנד, ייתכן שהוא ימתין יותר. בוודאי הם נכנסים גם threads שהם בעדיפות יותר גבוהה. אוקיי? כי המערכת תגיד, יש, בסדר, התהליך שלך לא מעדיפות הגבוהה, יש יותר חשוב, נכניסה שיחה, אני מעדיף לטבל בכניסת שיחה, אוקיי? ודוגמאות כאלה. אז, הטרד הזה, זה שהוא השהיה, כל כמה זמן אתה רוצה ולחזור ולהדביץ את זה. אז מה שקורה פה, הטרד הזה הוא יוצא מתור הממתינים, הוא עומד בצד, אוקיי? ה-CPU ממשיך עם השאר, ואחרי 50 מיליסקנד הוא חוזר לפעולה מחדש, אוקיי? אנחנו נראה את זה, אתם תראו את זה בהדגמה ותראו את החלוקת הזמן שתקבלו. אז זה ה-thread, זה ה-sleep. So, try and catch. מי פה לא מכיר try and catch? אוקיי, יפה. אז אני אקדיש לזה, ואני לא אקדיש בוא נגיד שיעור, אבל אנחנו נלמד מה הכוונה ב-try ב-catch. עכשיו אני אתן שהוא תאימה מה זה try ב-catch, ואחר כך נראה את זה בכמה, אנחנו נתקל ב-try ב-catch עוד הרבה, בהרבה מקומות. נכון שיש לנו שגיאות,
אוקיי, בוא נגיד, בוא נתחיל מפה. יש מקומות שהקומביילר יחייב אותך. הוא ייתן לך שגיאה באדום ואומר לך, תראי, את, יכול, את חייבת פה לטפל בחריגה, ב-exception. מה זה exception? יכול שיש לנו שגיאות, יש שגיאות שהן קומפילציה. עושם, היום יש לנו זה קו אדום מתחת השגיאה, אז אתה מזהה וזה קומפילציה. לפני היית עושה Java-C או עושה את הקומפילציה, ואז אתה מקבל דוח של שגיאות ואיזה שורה וכולי. אז יש שגיאת קומפילציה. ויש שגיאה ריצה, שהיא בזמן ריצה. יש לך חריגה מהמערך. פנית להפניה שהיא נל. פנית למקום שהוא לא קיים. אוקיי? וכל מיני שגיאות. כל מיני. בנית לקובץ של אחיה, בתמונה, ניסית לטעון משהו, הכתובת, יש הרבה כאלה, אנחנו נתקל בהרבה מקומות עם יתראי ביקאץ'. יתראי ביקאץ' מה אומרת? אומרת, תבדוק. האם פה תקין, אם הפעולה הזאת תקינה, לא זורקת חריגה, אוקיי? אז הכל בסדר. אם לא, הקאץ' פה היא כמו האלס של ה-F. והתראי מתפקדת כמו ה-F. אם זה תקין, אז בסדר. אם לא, אז יש חריגה שנזרקת. והקאץ' הוא תופס בחריגה. מה המטרה של קאץ' פה? הוא לטפל בחריגה באופן אלגנטי. לפחות מינימום להודיע למתכנת, למפתח, תראה, יש לך פה אקספשן. תיזהר, אוקיי? כבר ראינו בשיעור הקודם, כשהיינו פה במפגשים בפיזם, גם במפגשים וירטואליים, ראית לכם את הכתיבה באדום. זה בדיוק האקספשן שקרה באמצע. זה ה-false close שאתם מקבלים באמיולטור, אוקיי? יש לכם שגיאת runtime. השגיאת runtime אפשר לטבל בה על ידי try and catch. עכשיו, יש פעולות, שבאות מראש. תראו, אני זורק חריגה. ייתכן, במקרה מסוים אני זורק חריגה. אני כותב פעולה שעוברת על מערך או עוברת על נס מסוים, ואני אומר, תראה, אם תמצא תא שהוא ריק, שהוא נל, תזרוק נל פוינטר אקספשן. זאת אומרת שפעולה שזורקת. פעולה שזורקת חריגה, הקומביילר מחייב אותך לטפל. פעולה שלא זורקת חריגה, כמו חלוקה ב-0, x חלקי y, לא זורקת חריגה. אתה יכול לטפל בזה, try and catch, אוקיי? try catch, בתוך ה-catch אתה תופס את ה-0 exception שם, את החלוקה ב-0, אוקיי? וחריגה של החלוקה ב-0, ואתה מתאבל, ואתה אומר לו, תראה, ניסית או חילקת מספר ב-0, זה לא... זה לא תקין. זה try and catch. על קצה המזלג אנחנו נראה את זה יותר. איפה? תראה. תראה מה כותב לך פה. הסליפ, הסליפ כשהיא נבנה, ייתכן. מה זה הסליפ? שבקשה מערכת הפעלה. להשות את ה... תראה את זה תקופה מסוימת. ואם לא תקבל את זה, יש סיכון שהיא, בוא נגיד, יש סיכון שהמערכת קוראים כזה דבר, אין לי זמן, אין לי זיכרון, אין לי זמן מעבד, אני מקריבה אותך, אז היא לא תתן אותה זמן הזה. ויש מקרים כאלה, היא מקריבה, מערכת הפעלה, במקרה גם, בוודאי במקרה שלכם, של טלפונים ניידים, היא מקריבה. מה שקורה, אתה מריץ הרבה תוכנות, ואין לך מספיק זיכרון, ואין לך מספיק זמן מעבד, אז הוא אומר, תראה, יש לך... שהוא תהליכון, שהוא רץ במקביל, יש לך את השעון מעורר, יש לך את הווייז רץ, אני רץ, סליחה, אז אני סוגר לך את הווייז, אוקיי? אתם, ויש לך את הפולסי קלוז הזה שמופיע לך והיישום נאלץ להיסגר, או המערכת הפעלה סגרתי. אז ייתכן שגם סליפ פה לא תקבל את הבקשה שלך. זה אחת הסיבות. אז הבנייה של הטרד בצורה הזאת, ירושה ורן. הוא רשם את thread ורן, בתוך זה יש את הקוד שרץ במקביל. יצר לו thread ומחלקה, שימו לב, המחלקה הזאת, אני יכול לעשות אותה כמחלקה נפרדת, ואני יכול לעשות אותה כמחלקה פנימית, אוקיי? יכולה גם להיות מחלקה פנימית של מחלקה אחרת. זוכרים איך שעשינו את הליסינר? גם כמחלקה פנימית, גם במקרה שלנו יכול ליצור thread שהוא בתוך שהוא לא בקובץ נפרד, הוא בתוך הקלאס הזה, בתוך הקובץ הזה שנמצא פה ברמה
של הפעולות וכדומה. לכן יש לי את החשת הזאת שמראה לכם שזה נמצא פה. יצרתי thread, אני רוצה להפעיל אותו. עכשיו אני רוצה להריץ את ה-thread הזה. אז מה שקורה, אני באוניקריאט, בואו נתעלם עכשיו לכל ה... אני באוניקריאט, אני משתמש בה כ-entry point של ה... של ה-activity, זה הדבר הראשון שמופעל. אחרי שה-activity מופעל, אני יוצר את thread. זה ה-brand char thread, new, אוקיי? ואני מביא לו את הדאטה שלו זה A, אוקיי? זה ה-CF. הטרד השני, אני יוצר אותו. עד עכשיו, עד השורה פה, אני יצרתי אובייקט כמו כל אובייקט שיצרתם עד עכשיו. רגיל, אין פה משמעות אחרת, אין פה התנהגות נוספת. זה אותו דבר. איפה זה שונה? כאן. כאן זה שונה. אתה מתחיל את הסטאפ, ומה שאתם רגילים בדרך כלל, אתה לא ממשיך לשורה הבאה עד שהסטארט הזה מסתיים, נכון? זה מה שאתם רגילים. אבל בטרד זה לא. בסטארט אומר לטרד תפעל ותתחיל להפעיל את הקוד שבתוך ה-run. והוא לא עוצר, אוקיי? non-block, אוקיי? הוא לא נעצר פה. מה שהוא ממשיך ומפעיל את השני. ובמקרה שלנו, כמה טרדים יש לי, מי סופר? כמה? שלוש. מי זה? מי השלישי? היישום שלי, שמפעיל את האקטיביטי, נכון? היישום זה טרד, לכל יישום יש לו טרד. ובנוסף, פרט עוד שניים. אוקיי? הם אומרים לפעול במקביל. שימו לב. בואו נסתכל על תוצאת ההדבסה. שיש לי פה שנייה, רציתי להסתכל על הזמנים אבל הם לא כל כך לא, יש, תראה 35 85 85 85 50 מיליסקנד, נכון? עוד 50 זה היה באותו הדבסה, שים לב, זה כמעט אותה מיליסקנד זה הופעל, אבל אחר כך יש לי עוד 50, נכון? אחר כך עוד כמה? שימו לב מפה לפה עוד כמה? כמעט 100, נכון? יש לי פה בסביבות ה-93, 94, לא. פחות, 26, 7, 6, נכון? שימו לב שפה 50 מיליסקנד זה לא היה חייב את זה, תסתכלו מ-31 עד 75, זה פחות מ-50 מיליסקנד, נכון? זה פחות, אז ייתכן שגם יהיה פחות. אז זה דבר ראשון. דבר שני, בואו נראה איך הוא מדפיס. יש לי את האקטיביטי שלי מופעל, הוא פעיל עוד שני קבלנים, אוקיי? שעובדים במקביל. אחד מדפיס A ואחד מדפיס B, ובואו נראה מה התוצאה. A, B, A, B, A, A. למה A, A? מישהו יש לו הסבר? אוקיי, אבל A, A, למה? אחר כך B, B, A, A, B, B. לא, זה אותו טרק, אבל מה שקורה, הוא הספיק לעשות שני מחזורים בזמן שהקציב לו המעביד. אוקיי? כן. לא הבנתי. כל הרצה מפני עצמה, יהיה משהו אחר, כן, ברור. אוקיי? אז שימו לב לשינויים, פה חוזר A, B, A, B, A, B. זה לא מחייב פה סדר, ופה מתחיל הקושי. דמיינו לעצמכם שאתם רוצים, לא, אני רוצה שיהיה לי A, B, A, B, אני לא רוצה שיהיה לי A, A, B, B, אוקיי? כי מה שקורה, נחזור לדוגמה של הכספומט, אוקיי? כסף כלכלה, מי שיש לו כסף,
לא הלך לבן, אז... אנחנו נדבר על כספומט. כספומט, יש לך את ה-A, שאתה מבקש למשוך, ויש לך את ה-P, שההוראת קבע גם מורידה מהחשבון. שני אחרי דם, הם אמורים לעבוד במקביל, ולקחת מהחשבון שלך כסף, להוריד כסף. מי מוריד ראשון? דמיינו לעצמכם שהכספומט אתה ביקשת למשוך 1,000 שקל, יש לך 1,000 שקל, יש לך הוראת קבע גם ב-1,000 שקל, ואחד מתבצע לפני השני. או שאתה ביקשת, הכספומט קיבל אישור, יש לך 1,000 שקל, אתה מושך 1,000 שקל, או חזר לעדכן, ואז לא היה לזמן לעדכן, או נעצר בצד, כי למה? כי יש עוד יותר דחת שכבר נכנס, זה הוראת קבע, והוריד לך 1,000 שקל, אוקיי? ואז אחד מהם עוד חייב לחזור, נכון? אז במקרה הטוב, קיבלת 1,000 שקל וגם הוראת קבע עברה, אוקיי? יש מקרים שאתה מושך כסף, אוקיי? וזה לא יורד. אפשר גם לראות עוד סיטואציה, אוקיי? אחרת, שאתה מושך כסף, לא מספיק לעדכן, וכאילו שהוא שלב זה יפול בין. אנחנו נראה את זה בדוגמה בסטאט כזה. אז זה בעיה. שירצים לפני טרדים לתזמן ביניהם, זה אחד העבודות הקשות. היה לי בעיה של, עם אחד הפרויקטים, אני אכתב אתכם, אחד הפרויקטים של התלמידים שהגישו השנה, אגב אני אציג לכם חלק מהפרויקטים, ואם אני אקבל אישור, שימו לב אם אני אקבל אישור, ועד היום אני אשאל את הקרובים, אני מקבל את האישור הזה במפגש בשבי לשבי, בשבי ליולי, יש, תהיה יהיה עוד תחרות של הטלפונים ניידים, תחרות של בתי ספר, של טלפונים ניידים בגלל רעימים וגם באנדרואיד. יגיעו לשם מיטב הפרויקטים, אוקיי? מיטב פרויקטים של בתי ספר, ובכלל זה פרויקט אחד לכל בית ספר, ואחרי סינון מקבלים 10 פרויקטים יוצגו בכנס, ויהיה מסיבה בכנס, בארוחת צהריים ומשהו חגיגי. אז אם אני אצליח, ואם זה יחשב לכם כשעות מפגש, אתם תוזמנו לי שם, אז זה מתקיים פה בתל אביב ובתל אביב, ואתם תוזמנו לי שם, וגם תראו את הפרויקטים, תראו חלק מהאירוע הזה, וגם תקבלו את השעות. אוקיי? ואז תראו באמת את המיטב, גם תראו משחקים, וגם תראו אנדרואיד, וגם תראו... כן. וזה אתם באמת תסתכלו על... האליטה של הפרויקטים, ואתם תהיו ממש המומים לראות איך תלמיד יכול לעשות דברים כאלה. אתם רואים דברים שבאמת הם ברמה מסחרית. כן. באמת. היה לי, מי שזכה במקום הראשון היה תלמיד מבית ספר ריאלי בחיפה, הוא עשה משחק. היכולות שיש לו שמה והאופציות שהוא עושה, אתה יכול לבחור את זה, אבל הבעיה שלו שלא יכול לעשות למרקט ואיזשהו שתמש בדמות שהיא קיימת בשוק של סונק, מי שמכיר את המשחק של סונק, הוא השתמש בסונק ועשה, אני אומר לכם, משחק שמתחלה בסונק אפילו את הקפיצות שלו ואת התנועה שלו, הכל מחושב פיזיקלי לפי חוקי הפיזיקה, אפילו הקפיץ שהוא מקפיץ אותו והמהירות שהוא מקבל, התאוצה, אתה רואה את הדברים שם, איך אתה לא רק קורא את התיק ורואה את הדקות, אתה גם רואה את התוצאה, איך הוא משחק על זה, ואיך הוא זז, ואיך הוא עובר משלב לשלב, ודברים מאוד מאוד יפים. זה מה שהיה בג'אווה עם מי, זה היה האופציה, בוא נגיד, הטובה ביותר לתלמידי ג'אווה עם מי, שלא היה אחרת, בוא נגיד ככה. בג'אווה עם מי היה קשה לכתוב את דברים שקשורים לטלפוניה. אין גישה לשיחות יוצאות לו. GPS ולא חיישנים, יש גישה אבל היא מאוד מגבלת ואין לך מכשירים, בוא נגיד, כמו האנדרואיד, יש סטנדרט מבחינת מספר חיישנים ולחצנים וכולי, אין, אוקיי? ואין לך גם לרוב, אין גם מסך מגע, פה יש גם יתרון אחר. אוקיי, אז אתם, אם אני אצליח לארגן את זה, אז תהיו חלק מהאירוע הזה, גם תראו פרויקטים, גם תהיה לכם מלחת צהריים.
חגיגית שם, וגם תקבלו את השעות. אני מקווה שאני אצליח. פרויקטים זה הכי חשוב, וגם מבחינת האנדרואיד, אני לקראת הסוף אני אתחיל להביא לכם תיקי פרויקטים ופרויקטים של התלמידים שסיימו אצלי, וגם אם אני אצליח אני אגייס גם פרויקטים שאני אבדוק עם אצל מורים אחרים, אז נבחר את הפרויקטים הטובים ותראו איזה רעיונות אפשר לעשות. אוקיי, אופציה נוספת לכתיבת פרויקט. כדי לכתוב את פרויקט אני יכול לעשות, יש לי את הממשק runable, אוקיי? הממשק runable. אני עושה מימוש לממשק runable. בואו נתחיל מפה, לפני זה. מה היתרון של מימוש ממשק על הורשה? איזה בעיה הוא בוטר לי? אבל יש איזשהו הבדל קטן, אבל משמעותי, לגבי המימוש וההורשה. שבהורשה ניתן לרשת רק מאחד. הוא אומר, הוא יכול לרשת גם ממישהו אחר. אבל לדוגמה, every branch chart, אני רוצה תן לך דוגמה. נכון שיש לי activity שהוא חייב, אתה לא יכול ליצור activity שהוא לא יורש מהactivity, נכון? אבל אתה רוצה שיהיה גם thread, אתה לא יכול לעשות extensive thread, נכון? הנה במקרה הזה. אז מה שעושים, אתה יכול להגיד לו implement runable, ואז לעבוד בשיטה הזאת, אוקיי? אז אני מביא את השיטה הזאת בסגנון של מחלקה שהיא מממשת runable, אבל מימוש אני מזכיר גם אתם יכולה לממש כמו שעשינו גם במקרה של listenerים, זוכרים? גם במקרה הזה אותו דבר. השלבים, אני מספר אותם שתראו את השלבים שאני עושה. דבר ראשון אני יוצר, שימו לב, אני שותל אותה גם כמחלקה פנימית. אגב, גם אחת הפעולות, אחת הפתרונות של ירושה מרובה, אם אני רוצה משהו שבתוך המחלקה, אז אני עושה מחלקה פנימית. אוקיי, אם יש לי ירושה, אז אני עושה מחלקה פנימית שהיא עושה את זה גם. אוקיי. אז run able היא מחייבת אותי, שימו לב, היא מחייבת אותי זה ממש run, יש לה run able, יש לה טפולה run. run זה בדיוק מזכירה לנו את run הקודם, ובדיוק אני שותל פה אותו קוד שהוא רץ למקביל, אוקיי? זה הקוד שרץ למקביל שבתוך הרן, אותו קוד שהיה לי שם. ההבדל זה איך אני יוצר את הפרד, איך אני יוצר ומפעיל. יש יצירה והפעלה של הפרד. אז יצירה, אני יוצר שני אובייקטים, לדוגמה אני רוצה שני טרדים, אני בדיוק רוצה לעשות אותו דבר כמו שעשינו קודם, אז אני עושה שני אובייקטים מה-runable הזה, אותו דבר, ואני בונה את הפרד. יש בלנאי קונסטרקטור של הפרד שהוא מקבל runable, אז אני מעביר לו runable והוא יודע להפעיל runable, ומה שהוא יודע, כשמפעילים מסטארט, אז הוא מפעיל את הרן של אותו אובייקט שהוא קיבל. זה מה שהוא עושה. אז זה הבנייה. אותו דבר אני בונה את השני. בונה אובייקט, שהוא מטיפוס runable. אני צודק כשאני אומר מטיפוס runable? הייתה שאלה בבגרות. אם נסתכל למוחי הצלמי, שאלה האחרונה נראה לי. שאלה האחרונה. הייתה שאלה, תבדוק את כל הפרויקט. כל. יש לך את הבגרות כאן? יש לך את הבגרות, נכון? אתה לא חושב את השאלה הזאת, זה הייתה הפתיע אותי גם, אבל לבדוק כמה האם האובייקט הזה הוא סוג של runable? אוקיי? אז זה סוג של runable? לא, זה סוג. מי שפותח את השאלה האחרונה בבגרות והם שאלו שמה, לכתוב בסי שר פעולה שחתימתה הספורט, מערך של ספורט, שזה המחלקת העל, שתחזיר את מספר העצמים במערך הסביב המממשים את שני הממשקים, אוקיי? אז פה, זה בדיוק מרנבל, זאת אומרת אני יכול להגיד שזה רנבל,
גם הייתה כל מיני המרות שהופיעו גם בבגרות שהשתמשו גם בקטע של אינטרפס. שימו לב ליצירה, אחר כך אותו דבר לגבי הפעלה, סטאר, אוקיי? וכך אני מריץ thread בשיטה השנייה. אוקיי, פה אני מסביר לכם את הצעדים, זה בדיוק בשבילכם, בשביל התלמידים, גם לכל הפעולה, מה התפקיד של סטאר, מה התפקיד של סליב, אוקיי? אז יש לכם פה מספיק הספרים לבדוק כל הדברים שאמרתי. אוקיי, בואו נסתכל על התחילת התהליכון. הפעלנו, בנינו, הפעלנו פרד, בא לי לעצור. עוד סטופ, אני רוצה לעצור אותך, מספיק. נסיים את המשחק, רוצה לעצור את הפרד, אוקיי, איך עושים את זה? אז בואו נתחיל מפה. כשמסתיים את רן, מסתיים התהליכון. דבר ראשון, אוקיי? כשמסתיים רן. יש פעולה שנקראת לסטופ במחלקה פרד, אוקיי? שהיא חלק מג'אבה 2 של הג'אבה סטנדרטי, אוקיי? הפעולה הזאת היא לא שימושית, היא דפרקטית מה שנקרא, מיושנת כפעולה גם. אז ובדיוק זה אני מתרגם לכם פה, מה שכתוב פה זה לא דעתי, אלא מה שכתוב, מה שכתבו על הפעולה הסטופ. מי שעשה את הסטופ, גם מי שכתב והוריד אותה מפעולה, אז הוא אומר שהצעירה היא אינה בטוחה, אוקיי? היא יכולה לעזוב את היישום ב-Virtual Machine במצב תלוי, אוקיי? צפוי, זה משהו לא בטוח. אז מה בטוח? שנעצור את רן, נכון? בוא נעצור את רן. איך עושים? אז בכל פעולה רן אמור להיות שוללאה, נכון? אם אני רוצה לעשות משהו שמתמשך, אמור להיות שם שוללאה. אז מה שעושים? נעצור את הלולאה. עוצרים לולאה, הסתיים, אוקיי, איך עושים את עצירת הולאה? בהתניה של הלולאה, בהתניה של הלולאה, אני שם שם משהו דגל. מתי שאני משנה אותו, הוא עוצר. או ברק. או ברק? אבל ברק, מתי הוא מתבצע? אחרי שהוא תנאי, נכון? זה אותו דבר. אוקיי? אז מה שאנחנו עושים, מה שאנחנו עושים זה על ידי דגל או התניה, או כל שיטה אחרת שתעצור את הרן בכלל, או ריטרן, לא יודע, עוצרים את זה של הטרד, אז העצירה של רן. אוקיי, הגענו לחלק הקשה בכל נושא של הטרדים, זה לא החלק של הבנייה והיצירה אלא התזמון. החלק הישה זה התזמון, קשה זה התזמון. אני אזכיר את זה בגדול, כי הם תגלו שבעיה, אז לבחון שיהיה לכם הסבר לעצמכם אחר כך לתלמיד. רציתי לשתף אתכם בזה, אלה תלמיד שהוא עושה פרויקט של קבוצה יוצאת בטיול. אני רוצה שכל הקבוצה תהיה מעודכנת בכל אחד איפה הוא נמצא, אוקיי? הקבוצה יכולה להיות קבוצת מכוניות, קבוצת אופניים או טיול של קבוצה גדולה, אז זה איזשהו שיתוף מקום. אז מה שהוא עשה הוא לא בסדר, אני לוקח כל האפליקציה, מה שהוא עושה, הוא עושה כל מיני מחלקות שמגדירה טיול ונתן לכל אחד קוד, הוא שולח אס-אמסים לכולם וכל אחד יקבל את האס-אמס, יודע שהוא טיול ואז נרשם ונפתחה התוכנה והכל טוב ויפה. פתאום הוא לא רואה את העדכונים, הם כמעט או שעומדים באותו מקום וכאילו משהו לא בסדר, לא זה. אז מה הייתה הבעיה שלו? שכולם רוצים לעדכן אותו קובץ. מה שהוא עשה, הוא עשה קובץ שהוא מעלה אותו ואחרים מורדים ומעדכנים ומעלים את הקובץ בחזרה. אז מה שקורה, עולה את הקובץ הראשון שזה המיקום שלו ונתן לאחרים אפס, כאילו זה הוא הלידר, בוא נגיד ככה, יש את המאסטר או הלידר והשאר הם השאר הקבוצה. אז הוא מעלה את הקובץ, מכין את הדאטאבס ואנשים מתחילים לעדכן. אז מה שעושים האחרים, הם מורדים, מעדכנים אצלם את המיקום של האחרים לפי ה-GPS ומעדכנים את עצמם ומעלים את זה למעלה, אוקיי? אז גורסים מה שהיה, אוקיי, וכך הלאה, ואז הוא כבר מוריד משהו ומעלה מה שיש לו ועדיין נשאר אפס, כאילו כולם נשארים באותו מקום. אז למה? כי לא היה
איזשהו תזמון בין הקבוצה לעדכון הקובץ עצמו, אוקיי? אז זה אחת הבעיות. גם נראה את זה, אני מקווה בימי הקיץ, אני מקווה שאחד אני אקצה לגרפיקה ואנימציה, ואני אזכיר לכם את הקטע הזה ואת הסינכרונייז עוד פעם, למה אנחנו צריכים את זה. אז בטרד, תראו, יש עדיפויות שאני יכול לקבוע אותן ביצירת הטרד, יש קבועים במחלקה הטרד, וזה שלוש רמות, אבל זה לא אומר כלום. זה לא אומר אם הטרד שלי זה מס, אז הוא תמיד יהיה לפני מן, ואתם יכולים לנסות את זה, לתת לשני הטרדים כל אחד פריוריטי אחר, ואתם תראו את החלק של A-B, משהו לא הגיוני, בוא נגיד ככה. לא תמיד בהתחלה את מה את זוכה כך מינו, לא תמיד ככה. נכון? אוקיי, לרוב, אתה רואה את הרוב המקס, מי שקיבל את המקס פריוריטי, הוא עבד יותר. הוא ניצל את ה-CPU יותר. אבל הוא לא... אבל גם אתה רואה, גם מינו מקבל את השירותים של ה-CPU לתוך כדי. אוקיי, זה סבורים בכלליים על הפרדם. גם לגבי הסליב. אוקיי, אני מסביר את הבעיה, ובואו נתחיל עם הבעיות של השימות הנתונים והסנסוריזיישן. אוקיי, אז אמרנו שייתכן שיש לנו מספר פרדם שבונים על אותו אובייקט, אוקיי? שעובדים על אותו אובייקט, ובמקרה כזה ייתכן שתהיה כל מיני בעיות בתזמון בין שני הטרדים, כך שהראשון לא סיים את הפעולות שלו, כך שיתחיל השני, ואז השני, ואז הוא אחר כך חזרה הפעולה אליו, והוא המשיך על מה שהשני התחיל. זה שהוא בלגן כזה, אנחנו נראה דוגמה. תסתכלו על הדוגמה הזאת, סטאקי. יש לנו מחסנית שעובדת ומוגדרת על הנתונים של המחסנים בתוך מערך, הטופ זה אפס, וזה אומר שהוא ריק גם, פוש שאתם מכירים, היא שמה את נם בתוך הדאטה במקום הטופ ומקדמת טופ, אוקיי? מובן? אוקיי, מה יכול להיות פה? לדוגמה, שיש לשני הטרדים והם עובדים על זה. הטרד הראשון, הטרד הראשון התחיל מפוש, הפעלתי את הראשון ועושה פוש, הוגע לשורה הזו, שם את המספר ונעצר פה, עכשיו הוא עומד פה. הטרד השני קיבל את השירות של ה-CPU, אוקיי? ועכשיו הוא רוצה לעשות מה? פה. אז מה שיקבל פה, זה שגיאה. אבל אתה אומר, לא, אני הפקדתי כסף. אבל החשבון לא הספיק להתעדכן. כי התהליך שאחרי שהפקדת כסף, כדי שהוראת קבע תתכבד, אוקיי? תכובד ותופרע, אז מה שקורה, שהכנסת כסף, מישהו אחר קיבל את השירות ואת האחריות על החשבון שלך, הוראת קבע, תהליך אחר, שבדיוק רץ אחריך, מבחינת זמנים, הוא בא אחריך. אבל מה שקורה, הוא נעצר פה, השני בא לי פה, ניסה למשוך, להחזיר. טוב היה 0, מינוס מינוס, זה מינוס 1, יש לך exception. אוקיי, יש לנו חריגה, זה שגיאה בזמן ריצה, שהוא נעצר גישה לתא שמספרו מינוס 1, שהוא לא קיים. אוקיי? זה אחד הדוגמאות. שאפשר להסתכל עליהן. אוקיי, איך פותרים את זה? סינכרונייז. היא מילה שמורה, דבר ראשון, היא קיימת בג'אווה, כמו כל מילה שמורה, כמו for, while וכדומה.
אני יכול לשים את המנה סינכרונית לפני קוד, לפני מחלקה, אפשר לעשות שהוא קטע קוד או בלוק מסוים שהוא סינכרונית, אפשר לעטוף את דסק בסינכרונית, יש לה הרבה שימושים, אנחנו נראה חלק ממנו, מאלה, אוקיי. לכל אובייקט יש מה שנקרא לוק פלאג, אוקיי? שהוא דגל או בוא נגיד מנעול שהוא נעל את נועל את האובייקט. מה הכוונה? אם אני רוצה לעשות סדר, אם יש כמה שרוצים לשנות משהו, אז מה שאני עושה, את הדאטה הזה אני נכנס, אני בודק, אני מדבר את הסוכה, אם כן אני נכנס, סוגר דרך. אני עושה, מסיים, אם סיימתי, הכל מה שאני צריך, עשיתי פוש, שמתי תנם, ועשיתי טופ פלוס פלוס, אוקיי? סיימתי, אני יוצא, ומשאיר את הדלת הפתוחה. בהטרד השני, נכנס נועל, אוקיי? נועל ועובד, עד שהוא מסיים, פותח את הדלת ויוצא, ומשאיר את זה בטוח, וכך הלאה. זה הלוק פלאג שקיים בכל אובייקט, אוקיי? זה הרעיון של סינכרונייז. אם אתה מגדיר שהוא קטע, או שהוא דאטה, או שהוא מחלקה, או שהוא אובייקט של סינכרונייז, זה מה שעושים. הוא לא נותן לטרד אחר להתקרב אליו, לקטע הזה או לנתון הזה, עד שטרד הנוכחי מסיים, אוקיי? זה התפקיד של סינכרונייז. אוקיי, אפשר לתת, איך שאמרתי, את זה לפעולה. בואו נסתכל על השימושים. אין לי זאת דוגמה, התחלנו. אני עושה סינכרונייז לאובייקט הנוכחי בקוד הזה, אותו דבר כאן, ואז פה לא תהיה גישה בו זמנית לנתון, שזה הדאטה במקרה שלי, והאובייקט הנוכחי, שזה הסטאקי, אוקיי, לא תהיה גישה בו זמנית ליותר מטרד אחד. ואחרי שהוא מסיים, הבא בתור מקבל את העבודה. פה המנהל הזה, זה בדיוק מסביר לכם בפירוט מה קורה ואיך זה עובד. בשבילכם, בשביל גם התלמידים. זה לא... כן, זה ההסברים לגבי סינכרונייז, איך זה עובד. אוקיי, זה שימושים גם של סינכרונייז בתוך הפעולה. בכותרת של הפעולה, שימו לב, בכותרת של הפעולה אני יכול לשים את זה. זה בדיוק מה ש... זה שקול מה שיש לנו למעלה. אוקיי. יש לנו עוד אופציה, נוטיפיי דואט. סינכרונייז, אני מתכוון שאנחנו נתעסק או נעבוד איתה או נשתמש בה. נוטיפיי דואט, אני לא נכנס. לא נכנס, אני לא אתרגל את זה. מי שרוצה לראות את זה עובד, כבר שמתי לכם דוגמה. באתר, תקוראים, גם תסתכל איזה עובד. אני אסביר את זה בגדול, אוקיי? Notify ו-Wait, מה שהוא אומר, ששני תהליכים רוצים להיות בתזמון. אז מה שהוא עושים, אוקיי? בקטנה. אני אומר, אני עכשיו בפעולה, אני מגיע לנקודה מסוימת, אוקיי? אני אומר, בסדר, חכה ו-Wait ותעיר את השני. השני מתחיל לעבוד עד שהוא מגיע לנקודה מסוימת, הוא הולך להמתנה, אני ווט, ואז מעיר את השני, ואז השני שהיה בהמתנה, הוא ממשיך לעבוד עד שהוא מגיע לנקודת הקוד הספציפית הזאת, אוקיי? וכך הלאה אפשר להתזמין שני הטרדים. דמיינו לעצמכם, הם רוצים ליותר משני הטרדים, מה אפשר לעשות. אז יש לנו את הפעולות Notify ו-Wait, Notify All, שה-Wait איך שזה משתמע, אומר לעצמו, wait, הטרד הנוכחי הולך לתור הממתינים ונוטיפיי הוא מעיר אותו, נוטיפיי אול הוא מעיר את כולם, ושימו לב, הפעלה wait ונוטיפיי היא צריכה להיות מתוך synchronized block. אוקיי, עכשיו מה הקשר של כן, אני אזכיר את השני שקפים האלה ואחר כך אתן לכם לתרגל
או לעשות הפסקה ואחר כך לתרגל, אנחנו נחליט יחד. יש לנו לגבי התהליכים והפרטים והנושא של התהליכים, יש לנו עוד שיעור מול להיות, אוקיי? אולי היום, אולי נתחיל היום, אולי שיעור הבא. אז בואו נדבר על מערכת האנדרואיד. מערכת האנדרואיד היא מקצה, עושה סליחה, תהליך אחד לכל יישום. יישום שהוא מבקש לרוץ, היא מקצה לו פרוסס. אוקיי? בכל פרוסס גם מקצה לו פרד. הוא מקבל פרוסס ומקבל פרד. אפשר להסתכל את זה כדי להקל את ה... מה? לא כל אקטיביטי, כל אפליקיישן, כל פרויקט, כל יישום הוא כן, ייתכן שזה עשרה אקטיביטי ייתכן שאף אחד לא, לא אמרתי את זה, אמרתי שכל אפליקיישן יכולה להכיל אקטיביטי כמה שאתה רוצה, ויכול להיות שהיא לא מכילה אקטיביטי בכלל. יש אפליקציות שאין להם אקטיביטי, שאין להם מסכים, אוקיי? שאין להם מסכים, לא צריכים את זה. בוודאי אלה שהם רצים ברקע וגורבים את כל הספר טלפון שלך ואת הקודם. כן, הם לא אקטיביטי, נכון. אני מבטיח לכם שיהיה לכם הרצאה בנושא של הסקיוריטי, ואתם תחזרו הביתה או שתזרקו את האייפון או את ה... אנדרואיד שלכם בצד, או שאתם לא תעיזו לשים שום דבר בתוך הטלפון. מה זה לא מובטח? זה מילה עדינה מאוד. אני אומר לך שיש לך טלפון, התקנת של תוכנות בו ושם, יש לך גלקסי? אני מבטיח לך שכל המידע, כולל מה שאתה רוצה, מה שאתה עושה בטלפון, כבר שום מקום מוכסה. לא בטלפון, שום מקום אחר. וזה מוצר, נראו לך בדיוק. ואתה יכול, אני יכול אפילו לראות לך איפה הם לוקחים את זה. וזה כתוב אפילו. וזה, כל החברות עושות את זה, כל החברות. מה אתה מסכים, לא מסכים, זה משהו אחר. אבל כל החברות עושות את זה, גם אפל, וגם גוגל, וגם מייקרוסופט. כולם עושים את זה. אבל בטלפון שלך, כולם. יש לך חשבון של אפל, אתה מוריד את האפליקציות, כבר הם יודעים את הכל. יש לך חשבון של מרקט הפליי, של גוגל פליי, הכל. אפילו יותר מזה, נגיד לך, אפילו יותר מזה. אם אתה אומר את זה, בוא נתחיל. אני אשנה את היוזר שלי. אז יש לכם גם, יש להם גם תוכנה שעושה השוואה. הם רואים שהאינפורמציה וההתנחויות שלך, דומות להתנחויות של יוזר קודם, הם יקשרים את שני יוזר. אז, אוקיי, אני ראיתי את ההרצאה הזאת, ראיתי את הנתונים, מישהו הוציא את כל האלה מתוך הלייסנס ומתוך ה... דברים שכותבת גוגל וגם אפל במקרה זה... תראה, בוא נסכים על שני דברים. מי שניסה לחפש משהו בגוגל, לדוגמה, אתן גוגל כמנוע חיפוש נפוץ. אם אתה ניסית לחפש משהו פה, בבית הספר או במכללה, הרי אתה מופיע שורה ראשונה. הולך הביתה, אתה עושה תוך חיפוש. אותם מילים אתה כותב, הוא לא נמצא בשורה הראשונה, אולי השלישית, אולי אפילו לא בדף הראשון, בכלל. למה? זה קורה להרבה מורים, אצלנו מורים של... לא מורים, אני חושב, אז הם מחפשים משהו בית הספר, שדף עבודה, או שהוא עושה, הם רואים את זה בהתחלה, הולכים הביתה, אני חושב את אותו דבר, למה הוא לא ראשון? לא ראתו בכלל אפילו בדף. היא צודקת, כי מה שקורה בבית יש יוזר אחר, ואז גוגל מפנה את החיפושים, בוא נגיד, אולי הקרובים אליך לפי מה שעשו עליהם, אוקיי? זה משהו אחר. זה אחד הדברים. חוץ מזה, הזיהוי הקהילאים, והקבוצת החברים, ומה אתה, כאילו, איפה אתה גולש, ומה אתה מתעניין, הם גם מפנים את הפרסומות, זה הרבה כסף מתגלגל שם. המון כסף, אז הם צריכים את ה... זה נעשה הרבה יותר עמוק. קודם כל נמצאו את המתק שאתה מגניב, אחר כך העדפות באיזה שקולים אתה נכנסת, כל זה עובר לגוד, ובסופו של דבר יש שם פרופיל מאוד מגיע. כן, כן, כן. עכשיו,
מה שהדברים היותר מדהימים שראיתי שם, שהם אומרים לך, כן, אנחנו יכולים, אנחנו יודעים, כל מספר שאתה כותב, כל מספר אשראי, כל דבר שאתה כותב, הטלפון שלך הוא מוחסן. אפילו יש חברות שהן לא גוגל ולא אנדרואיד, ומצהירות, הם יכולים לחפש את זה, יש חברה רוסית אחת כזאת, שתמורת סכום כסף, אתה תמסור להם את המספר טלפון, אתה תקבל אינפורמציה על המספר הזה, מה שאתה רוצה, אפילו במספר, אפילו בכל מיני מעולם. כן, באתר אתה שואל איש הבטחה, אני לא איש הבטחה, אבל הוא אומר לך אבל. אני בטוח שהוא יגיד לך את האבל הזאת. אין, בחדר מימוי בהגנת סייבר, אין לזה מספר, כן, בהגנת סייבר, כתוב שמנעו למעלה, נעול, ותוכנה אינטרנט, מצאת. אני שמעתי את המשפט הזה כמה פעמים מאנשי אבטחה מוכרים ועובדים בחברות ענק בעולם, את המשפט הזה שאומרים לך, אנחנו מתקדמים מצעד וההאקרים ואלה שמפרסים עשרה צעדים בקדימה. תמיד האבטחה היא מאחור, היא מנסה להדביק את ההאקרים, לא ההפך. אז הכל אז לפני שאני עובר, יש לכם, מי שמעוניין, יש לכם בורסה של כרטיסי אשראי באינטרנט. בורסה, אתה נכנס שם והם אומרים לך 100,000 כרטיסי אשראי מישראל, 100,000 כרטיסי אשראי מארצות הברית. הם אומרים לך כרטיסי אשראי, מספרים, הכוונה, מה כל המקומות שאתה צריך לקנות בהם. תראו, יש הרבה דברים שקורים עם האקרים. אני קראתי אחד הסיפורים של אחד האקרים שנכנס לדאטאבייס, שינה את כל המחירים שם ל-$1, $1, ולא יותר מזה, הוא גנב כרטיס אשראי אחר, וקנה מהאתר הזה, וקנה מה שהיה שם זה לרוב שעונים, דברים ופרטים קטנים, ואז הוא קנה כמויות, שעון שעולה 1,000 ו-1,500 יורו וכדומה, שעוני יוקרה, אז הוא משלח אותם בשביל כתובת, שלא שילו גם, שהוא היה מפתין שם, זה כתובת של אף אחד שם, והוא עשה את זה, תראה, זה כלילות, הוא נכנס לדאטה, שינה את המחירים, וקנה, ושילם, ולא שילם. אז זה האקר שהוא מספר את זה, ונראה לך איך עושה את זה. אז שני עזרים. אוקיי, אז אין לכם, אני רוצה להשאיר לכם שעה וחצי, הנושא של הסקיורטי, ואני אביא לכם קטעים מתוך מה שכותבים, מה שכתבו בגוגל, באמת איזה אינפורמציה הם לוקחים ואיך אפשר להתגבר על זה. Angry Birds אוספים עליכם אינפורמציה. תתקין את Angry Birds למטה, יש להם גישה לספר טלפונית שלך. תסתכל ב... אנחנו נלמד את ה-Permission. תסתכל, יש להם גישה, אתה מאשר שיש להם גישה לספר טלפונית, יש להם גישה לאינטרנט, הם יכולים לשלוח סמסים, לא יודע למה, אבל הם יכולים לשלוח סמסים. אז למה? משחק של... כשאתה מוריד, שים לב, כשאתה מוריד, אז לפני שאתה עושה אינסטול, אז שם אומרים לך יש הרשאות, נותנים לך את החלק ולמטה עוד כפתור כאילו see all, אוקיי? אתה לוחץ ואז יש לך את כל רשימת תקרא. מי שיש לו גישה, עכשיו, יש תוכנות שאני אראה לכם את המנגנון, אפשר לקמפייל מחדש את הקוד שאתה מוריד, ואתה יכול להגיד, תראה, אני לא מאפשר את ההרשאה הזאת, ואז אתה עושה מחדש. יש קומפילציה כזאת. אבל שתדע אפילו דברים שהתקין האנדרואיד או אפל לקבע במחשב שלך, לחלק מהם יש את ההרשאות דומה לזה. אני אראה לכם, כשנגיע לברמשן ולסקיורטי. אוקיי, אז המערכת ההפעלה אנדרואיד היא מקצה פרוסס אחד. מי שמקצה זה, בואו נסתכל על הזוכרים המחסנית של האנדרואיד. מלמטה יש את היונקס, נכון? היא שמנהלת את הזיכרון, את התהליכים ואת המעבד. לכן היא מקצה פרוסס. מעל זה יש את ה-Virtual Machine, אוקיי? את הדל וכולי. זה ג'אבה, הוא מכיר פרד. אז גם מקצה הפרד. אז יש לנו מהמערכת הפיזית, שאחראית על החומרה, שהמערכת ההפעלה הבסיסית
היא מצאה לנו פרוסס, תהליך, וגם, בשביל, גם המערכת הווירטואלית שמעליה, אז יש לנו פרט, אז היא חייבת את הפרוסס ואת הפרט ביחד. לכן זה בא ביחד, זה לא בא באופן נשירותי או סתמי כזה. יש לנו, בכל אנדרואיד, בכל אפליקציה, יש לנו פרט אחד, שנקרא main thread, וגם נקרא UI thread. למה נתנו לו את השם UI? אנחנו... מה? כן, user interface thread. אותו main thread או user item. זה אותו, אותה משמעות, אותו thread מדובר פה. אוקיי. אז כברת מחדל, כל... זה by default. כל הרכיבים שנלמד, כשאתה מפעיל אותם, הם פועלים בטרד הראשי. אלא אם אתה יצרת הטרד אחר שהם עובדים דרכו. למה קוראים לו UI thread? אנחנו נראה את זה בהמשך. בינתיים בואו נסתפק במיין thread. מה יש לפה עוד להוסיף? אוקיי, אם היישום מופעל ואחד מרכיביו מופעל עכשיו, יפעל על אותו תהליך, אוקיי, בתהליכון. זאת אומרת, אנחנו נשארים בטרד אחד ופרוסס אחד. שימו לב, ניתן להגדיל ולהריץ רכיבי אותו יישום על תהליכים נפרדים עם תהליכונים נפרדים. תהליכים זה תרגום של הפרוסס ותהליכונים זה תרגום של הטרד, אוקיי? אם מצאת שבאינטרנט ספר של ג'אבה שתרגם טרד לתהליכון ופרוסס לתהליך, אז לקחתי את זה. אבל שימו לב, זה חשוב. מה? לא. אז בוא נבדיל בדיוק בהסבר שנתתי למה יש לנו פרוסס ויש לנו פרד. לכאורה הם אותו דבר, אבל הם לא אותו דבר. הם מתפקדים, הם מתנהגים אותו דבר. מה זה פרוסס? זה פרד, הוא מתנהג אותו דבר. זה שני דברים שרצים במקביל. מה כפרוסס אנגו שתהליכים רצים במקביל? זה אותו דבר להגיד שני פרדים שרצים במקביל, אוקיי? אבל מה הכוונה בפרוסס, ואני פה מצמידו את המילה לינוקס פה. נכון שיש לנו שכבה של החומרה, מעל זה יש לנו מערכת הפעלה של יוניקס, אוקיי, או לינוקס במקרה שלנו, את הקרנל, אוקיי? התפקיד שלה, או למה בחרו בשתי החברות, גם גוגל וגם אפל בחרו ביוניקס, זה כדי לפתור את עצמם מהקשר והדרייברים עם החומרה. דבר שני, לפתור את עצמם מניהול הזיכרון, ניהול המעבד וניהול התהליכים. אוקיי? כי מערכת הפעלה מבינה תהליכים, נכון? כל תהליך הוא מקבל שירות, כל רץ מתוך תהליכים. מעל זה, מעל מערכת היוניקס, יש לנו את ה-Virtual Machine, זה ה-Java בוא נקרא לו, אוקיי? ה-Virtual Machine זה Virtual Machine, זה אומר שזה מכונה, גם צריכה פרוסס משינה. הפרוסס של virtual machine תקרא לו thread, אוקיי? זה ההסבר הכי פשוט, הכי בסיסי שאפשר, למה ומה ההבדל. ה-thread הוא הפרוסס של ה-virtual machine, ה-thread הוא התהליך של ה-virtual machine והפרוסס זה התהליך של המערכת ההפעלה. לכן כאשר אני רוצה להריץ משהו ישירות יש לי פרוסס, מעל זה יש לה פרד, תמיד. פרוסס אחד יכול להריץ יותר בפרד. אוקיי? זה אחד היתרונות. פרוסס מוקצה ליישום, ואותו יישום, ואותו פרוסס יכול להריץ יותר מפרד. עכשיו, המשפט האחרון שאמרתי, אתה יכול להגדיר את זה, אתה יכול לבקש, שכל רכיב שאתה רוצה להריץ, שירוץ על הפרד נפרד. ראינו, אפשר לתת פרד אחד, יותר מפרד אחד על אותו פרוסס. ויותר מזה, אתה יכול לבקש שרכיב נוסף ירוץ על פרוסס נוסף ופרד נוסף. כאילו היישום שלי יהיה יותר מפרוסס אחד. אוקיי? אפשר לומר שכל
לא נכנס ללוגיקה פה, מה שאני אומר ככה, פרוסס מבחינת תכונות, איך זה עובד, זה אותו דבר. אוקיי? זה אותו דבר. פשוט? לא כל מה? הטרנד עובד במערכת ההפעלה הווירטואלית. וירטואלית? כן. אבל לא מערכת ההפעלה עובד. אבל איפה הוא עובד? בתוך הווירטואל, בשביל שינות. למה בוא נגיד הגיעו למסקנה שהם צריכים את הווירטואל משין בגלל זה? שהם לא צריכים להתחשב במערכת ההפעלה, כי רץ בתוך ה-Virtual Machine, לא משנה אם זה יש לו מערכת ההפעלה של אנדרואיד, של ווינדוס, של לינוקס, של סולארס, לא יודע. בסופו של דבר אותו פרד הוא ירוץ על ה-Virtual Machine, הוא לא קשור לחומרה ולא קשור למערכת ההפעלה, הוא קשור ל-Virtual Machine שלו, אוקיי? והפרוסס בסופו של דבר הוא התהליך שרץ על המעבד, אותו פרוסס הוא ייתכן ש... יש לו טרד אחד יותר מטרד, אוקיי? וליישום ייתכנו שיהיה פרוסס אחד או יותר. אנחנו גם על הפרוסס אני יכול לבקש בהגדרה שכל אקטיביטי, לדוגמה נגיד לו תראה, כל אקטיביטי תריץ את זה פרוסס נפרד, אפשר לעשות את זה ולא קשה, אבל אנחנו נלמד פה, אני לא אתקרב לקטע של הפרוסס, מישהו רוצה להתעמק ולעשות את האפליקציות תוקפמות ומהירות ולא יודע, אז יעילות יותר, אז שילמד את זה, מה שנעשה אנחנו נשאר עם אותו פרוסס, אבל אולי נעשה כמה פרדים, אוקיי? זה מה שנעשה, זה מה שאנחנו צריכים לדעת. על מה? יש לכם את... זהו, יש לכם את הדוגמה שהראיתי בהתחלה, שני הקודם, זה חלק מדפי העבודה שיש לכם. מה עם מדפי העבודה? כן, נראה לי שכן. אני חושב שהייתה, כי זה שם, אם לא, אז תלקח את זה מהרצגת. זה מה שבהתחלת השיעור, זה מה שאמרתי, על זה אתם תתרגלו, תעתיקו את זה, תריצו את זה, בשביל השיעור הזה בספיק, שתראו שזה עובד, ואתם יודעים ליצור את האקטיביטי, שיעור הבא אנחנו נגיע. נחבר את ה-thread עם ה-UI, נראה שיש בעיה שם, אחר כך נפתור את הבעיה בשתי שיטות או יותר, נתקדם ככה. אני רוצה בנושא הזה, בגלל שאני מזהה כל שנה את הקושי אצל המורים בקטע של ה-thread וגם פתרון הבעיה, אז לכן אני הולך לאט, אתם מסבירים שנבין, נפנים, נדגים מהפשוט עד המסובך. אוקיי, שימו לב, המיין ת'רד הוא חשוב מאוד. מה התפקיד של הת'רד הזה? שימו לב, הוא אחראי על שידור האירועים. נכון שאתם לוחצים ויש כל מיני אירועים בזמן המחיצה על כל מיני כפתורים וכו', שאתם נרשמים ללסנרים והוא מעביר לכם את זה ללסנרים ושם אתם מטפלים? אז מי מעביר את זה? נכון? בראש צריך להיות שלולאה שכל הזמן אומרת תבדוק את המסך, תבדוק את המסך, תבדוק את המסך, תבדוק את המסך, אימא, ובודקת, והלחיצה היא נמצאת מעל הכפתור, היא בודקת איזה כפתור, והיא מעבירה את הלחיצה שלך לכפתור שלחצת בדיוק מעליו ללסנר שלה, אוקיי? ללסנר המתאים לו. מי עושה את זה? צריך להיות שהוא ת'רד שרץ במקביל, שהוא עושה במקביל למי? כאילו במקביל לאפליקציות אחרות, במקביל לת'רד שלי, אוקיי? לת'רד הראשי הוא אחראי על האירועים, אוקיי? והאינטראקציה, זאת אינטראקציה עם הרכיבים, שזה מה שהסברנו, ולכן האינטראקציה עם הרכיבים של ה-view, אוקיי? כל הרכיבים הגרפיים של המסך, לכן בא השם שלו UI thread, כי הוא הרבה קשור ל-UI thread, ל-UI אוקיי, שימו לב,
כאשר היישום הוא מבצע עבודה אינטנסיבית, אלגוריתם שלקח לו הרבה זמן. מה שקורה, אתם רואים שהמערכת איטית. יצא לכם להפעיל איזשהו אפליקציה, כמו Waze לדוגמה, או באפליקציה אחרת, אתם לוחצים וזה לא מגיב על המקום, אתם מנסים לחוץ עוד פעם. אולי חושב, אבל מה שקורה שם, נכון? מי שמעביר את זה, בוא עכשיו ניכנס ונראה את ההסבר. נכון שיש לנו את המיין ת'רד, ה-UI ת'רד, שאחראי על האינטראקציה ועל התגובה, הוא גם ת'רד שמריץ את כל היישום, נכון? אז בזמן הריצה של היישום, הוא הגיע לקטע קוד גדול, לא יעיל, לא יודע, אני אתן לכם דוגמה, הוא מריץ קובץ מהאינטרנט. הקובץ הזה הוא רוצה לשים לך, לקחת ממנו אינפורמציה, כמו קובץ של מזג האוויר, כמו קובץ של כל מיני דרופבוקס, הוא קורא ומציג לך. מה שקורה, הוא נתקע שם, הוא נתקע שם, הוא לא מספיק לבדוק את האירועים כדי לעדכן אותך. אז אתה, מה שקורה, אז אנחנו חוסמים, חוסמים את הריצה של המיין ת'רד. ואז יש לכם את ה-NR, מה זה ה-Application Not Responded? אתם מקבלים את ההודעה הזאת? ההמתן או פסגירה, נכון? Wait, יוצא לכם? אתם עובדים או משהו, ואתה אומר לו המתן וזה ממשיך לעבוד. למה? אם אין לו טועה, הוא סופר כמעט 5 שניות. חמש שניות, אם אתה חוסם את ה-thread או ה-thread שלך נחסם ליותר מחמש שניות, אז הוא מוצא לך את ה-ANR או Application Not Responding, ואתה עוד לך את ההחלטה, או לסגור או להמשיך ולהמתין, אוקיי? אם יוצא לך דבר כזה, זה הסבר שה-thread הראשי הוא מבצע עבודה, הוא נתקבידה, נתקע שהוא באמצע, וזה קורה לכם בווייז הרבה, למה? הוא מתחיל להוריד את האינפורמציה מהאינטרנט ולעקן לכם את המפה וגם לקבל מה-GBS וגם מחזיר נתונים, הכל מבת אחת, ייתכן שזה משתמש בעוד ת'רד או שניים, אבל לדוגמה, האירוע של צביעת הרכיבים, צביעת המפה, זה לוקח לו זמן עד שיתחיל להגיב לך, אוקיי? ודאי כאשר האינפורמציה מגיעה בטפטוף ולא מגיעה בסטרים מהיר, אלא בטפטוף ורוחב פס קטן. אז זה ה-ANR שאתם רואים בדרך כלל בזמן שיש לכם תוכנה וכבידה. זה מה שרציתי שתדעו עד עכשיו. מה שאני רוצה, אוקיי, זה הגיע בדיוק על הזמן הקטע, אני רואה שאני רוצה להגיד את זה כבר חייך, לא כולם. אז אני נמצא להפסקה של רבע שעה אחר כך, איך תתרגלו את דף העבודה שיש לכם, שאלות, על תקלות, על התרגילים, על בעיות, על הסברים, איך מוצאים אקספשן, איך מפענחים את השורות האדומות שמתבססות ללא פקק, איך מאתרים את התביעה שם, זה הזמן להפסקה, אוקיי? שאני לא אדגים את זה, אני לא אלמד את זה, אבל בכל זאת נתתי לכם, יש קובץ שמסביר על נוטיפייד ווייט ויש לכם גם דוגמה. במצגת יש הסבר קטן, אני לא אשתם פה עומק, מי שרוצה ללמוד על זה, יש קובץ אחר שמסביר על כל הפרזם בפירוק ובעברית גם, ויש לכם את הדוגמה, שיחקתי לכם, שאתה יכול להוריד, להריץ ולראות את זה עובד. אחי יא בחרה